אני זוכרת שאני על האופניים, עליתי והפעלתי את השעון שלי שעל האופניים ב-6:20. אז אני זוכרת במדויק את השעה שאני ועוד שלושה חברים מהקבוצה יוצאים. זה היה מול להיות אימון בקצב אישי, בעצמאי. ואז מתחילים צבע אדום של כל היישובים שמתחילים לשמוע אזעקות בצבע אדום מכל היישובים בעצם, כי הירות היה לכל כיוון של עוטף עזה. ברחבנו הכי מהר שיכלנו, וזה היה מהר, כי ממש ברחנו, הרעש היה מפחיד. והגענו לצומת שובה, אחד מהיישובים, והמיגונית הכי קרובה היא מצד נגדי של הכביש, מצד השמאלי, ואז נכנסנו אליו. ואני זוכרת שזרקתי הערה כזאת, למה אנשים נוהגים ככה במהירות מופרזת? אבל זה לא משהו שהעסיק אותנו, עד שקיבלנו את השיחת טלפון מאריאל, והוא שואל אותנו אם יש איפה אנחנו נמצאים עוד פעם, אמרנו את האדם במיגונית, תנעלו את הדלת, כי עוברים מכוניות ויורים, יש מחבלים ויורים לכל כיוון. ואז אני, השמיעה שלי לא משהו. לפעמים אני מחליפה מילים, אני כאילו חושבת שאני שמעתי משהו ובסוף זה היה משהו אחר, אז אמרתי לו, מה? חכה. ואני שמתי אותו ברמקול, שאחרים ישמעו כדי לבדוק אם הם שומעים מה שאני שומעת. ואז הוא חוזר על המשפט, תסגרו את עצמכם, עוברים מכוניות ביורים. ואז לא ידענו מה לעשות. למזלנו, במיגונית אצלנו יש דלת, לא בכל המיגוניות יש. הייתה דלת פלדה. הרגע הזה כל כך זכור לי, הרגע של השקט, זה שקט מתוח, אתה לא שומע ציפורים, אתה לא שומע דברים שמתרחשים, אתה לא שומע כלום. כלום, דממה, אין, כאילו אין קיום. זה אתה שמנסה לא להשמיע שום רעש, ופשוט בחוץ לא קורה שום דבר. עד שאנחנו שומעים מכונית שעוצרת, ואז אני חושבת לעצמי, אוקיי, זה הרגע. כאילו, אמרתי, זהו זה, הסיפור שלי הגיע עד לפה. ואז פתאום אנחנו שומעים מכל ששואלים עלינו, שלום, איפה אתם? וזה היה המאמן שלנו. האמת שאני לא ידעתי, ואני וכמוני גם החברות שלי, שהיינו בנפרד במשפחה, זה היה נורא. היה פשוט נורא. זה חוסר אונים אני חושבת, גם אם הייתי, כאילו, היה לי אוטו שלא היה לי, ואני חושבת שאם היה לי אוטו, כן הייתי נוסעת לבן שלי, לא משנה מה. אני כבר לא אנסה לשכנע את הבנים שלי שישארו שם. רציתי לבנות יחידה למעלה דיור ולשכנע את אמנואל שיבוא עם לי לגור. למה? עדיף שיגורו במרכז ושלא יהיו קרובים אלינו. לא מאמינה איך חשבתי את זה.